כאן, 3-4, צא! שבע, 3-4, צא! יפה מאוד, אפ! 6-90. אבל מה, איבדת פה את החצי שנייה? כי הדחיפה מהספרינט לא הייתה מקסימלית. יכולת יותר מהר. אתה מוכן, עידן? 3-4, צא! יפה מאוד, וספרינט עד הסוף. 7-10, יפה מאוד. תחזור בריצה קלה. 3-4, צא. 7-10, עוד פעם, 7-10. אותו זמן. תחזור בריצה קלה. יאללה, 50%. כמו שעשית קדימה, עכשיו עם הצד, אותו דבר. 1-2 בכל ליבוע. תתחיל. 75, כן. ידיים לא עובדות. כן, התבלבלת קצת עם הצד, לא נורא. יאללה, עידן, 75% מהיכולת. תתחיל. ועם הידיים. לא לשכוח עם הידיים. 3-4, צא. 5-9, אבל 3-4, צא. 5-9. הכל עם הצעדים, לא להסתובב. צעדי הגנה, לחצות את זה עם צעדי הגנה. 5-4. אבל זה לא נחשב, אני רוצה את הנקי. גם אצל דני לא נחשב, עכשיו זה ה-100% השני. שנייה. יאללה, 3-4, צא. 5-4. אל תעצור, תחצה את הקו. אתה סתם עוצר את עצמך, 5-3. יאללה, מוכן? תעמוד. 3-4, צא. לחצות, לחצות. 5-6. מוכן? אתם לא עוזרים עם הידיים מספיק. אפשר יותר עזרה מהידיים. 3-4, צא. 5-48, אבל עם האחרון שם התבלבלת. מוכן? תהיה מוכן. 3-4, צא. עם הצד, עם הצד, עם הצד, עם הצד, אפ. 5-65. הפעם היה קצת פחות טוב. 3-4, צא. 5-2, אבל פספסת האחרון. יאללה, אחרון. בוא. יאללה. 3-4, צא. 5-4, גם היה קצת עם סיבוב, לא היה עם הצד הכל. עכשיו 50% מהיכולת, כן, קצת יותר מהר, עידן. לא. לצאת, לצאת הצידה, כן. אתה עושה צד מיותר, לא, ברצפה אתה לא נוגע, ישר בפנים נכנס. אתה נכנס בפנים, 1-2 ואז החוצה, כן. בפנים, 1-2, החוצה, בדיוק. לפה. נגיעה. זה היה 75%, יאללה, קדימה. יאללה. 15-23. מוכן? 15? כן. יאללה, מוכן? 3-4, צא. חכה, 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 תתחיל מההתחלה. לא הפעלתי שעון. תהיה מוכן? 3-4, צא.
2026. 3, 4, צא. ארבע עשרה עשרים ושש. 3, 4, צא. 18, 8. 3, 4, צא. 5.57, יאללה, 100% שלך. מה? תרשום את זה. אין בעיה, לא, אני בסוף, כשנעשה את הכי טוב מזה. מוכן? תרשום את הכי טוב. 3, 4, צא. 7, 1. הצעדים צריכים להיות יותר קטנים, בסדר? אם תקטין את זה, זה יהיה הרבה יותר מהר. ואתה צריך הרבה לעבוד פה עם אצבעות, זה לדחוף כל הזמן עם זה. פחות, אל תשלח גוף, גוף במקום. 3, 4, צא. 3, 4, צא. 5, 6. יאללה. 5, 6 זה 5. 5, 60. חמש שישים, 5.6. לפני זה היה, כן, יאללה, עידן. 3, 4, צא. 5, 6. שלך עם הידיים היו גדולות מדי וגם עם הרגליים. אתה יכול יותר מהר לעשות, זה היה 6, 6, אבל אתה יכול יותר מהר לעשות. אם תקטין את התזוזה של הרגליים והידיים. 3, 4, צא. 5, 3. 0.3 או 5.30? לא, 5.30. יאללה, עידן, אחרון. מוכן? 3, 4, צא. 3, 4, תתחיל מההתחלה. תעשה עוד פעם. 3, 4, צא. 3, 4, על שתי רגליים ביחד, יאללה, אחד אחרי שני. על שתי רגליים ביחד זה צריך להיות. זה היה סקווט, נפילה. לא, עידן, גב היה עגול. אתה צריך להחזיק את כל הגוף. אפ! עצירה, מיידית. כן, אבל יותר שקיטה, כמו שעשית. גב זקוף, חזה קדימה. אפ! אבל שפחות ישמעו, קדימה. יותר טוב, אבל תחזיק גב יותר, סגל. אתה נוחת, סגל אליי, והגב שלך נופל קדימה אחרי זה. אפ! עצירה. יאללה. כן, קצת היה בלימה, כן, איטית. עידן, קדימה, אחד אחרי שני. יאללה. זה היה בלימה איטית. אני רוצה נחיתה. אפ! לא לקפל ברכיים, אני רוצה שתדחפו עם אצבעות של הרגליים. כן. יותר טוב. יאללה, לחזור בריצה קלה. יאללה, עוד אחד. קדימה, על אצבעות. אפ, אפ. אתה מקפל הרבה ברכיים ומשתמש בשיר הזה. אני רוצה רק את זה, את זה, מלמטה. כמעט ולא לקפל ברכיים, יאללה. עוד אחד. יאללה. כל אחד. 10 שמאל, 10 ימין. יפה, יותר טוב. הנה, הסט הזה הרבה יותר טוב נראה. מצוין. להרים גבוה בערך, כן.
עידן פחות להקפיץ גוף, לעבוד מהר עם הרגליים בלי להקפיץ גוף למעלה. החלפה כמה שיותר מהירה, תתה! כן. רחב יותר תעמוד, כן. תחשוב שאתה עם הכדור, כמו במשחק. תכף אנחנו נעשה עם הכדור. עוד אחד ימינה. לא, זה היה יותר מדי אחורה נכנס. לא להזיז גוף ממש לשם, לא. זו הטעיה, אני לא רוצה הטעיה, אני רוצה אפ, צד מהיר, כי אתה מבזבז זמן עם זה שאתה לוקח גוף אחורה. רק רגל. עוד. יאללה, חמש שמאל, חמש ימין. עידן, רק רגל. אפ ולצאת. לא לקחת גוף לשם, זה לא הטעיה. כן.